הם היו מראים איפה שצריך את הרצון הטוב שאתם מראים פה לאתיופים, דברים אולי היו נראים אחרת. ספר התיכון עם סיבת פורים וקסמן עמד בפינה מבויש זה היה לפני שהוא התחיל עם הנדודים חשבתי שאתה בהודו אמרתי לו אני בהודו הוא אמר וגם אתה עכשיו בהודו אתה לא מרגיש מוסר אנחנו כאן עורכים לרגע הבית סדים זאת לא המסיבה שלנו אתה מקשיב אני מקשיב עמד לא וזהו בעמק שלא מוכר נכון מאוד אמר לי וקסמן עזרתי לבית הספר התיכון לדיון שנתי רוסמן נעלם עם הטלפון היד פתאום שמעתי אל בירות בין השיחים המסעי לא תחכה קראתי לו שיסו כבר הוא אמר אני לא זז מכאן עד סוף הצד זה קטע נהדר אנחנו כאן הולכים לרגע הבית סביב זאת לא המסעית שלנו לא אתה מקשיב אני מקשיב אמרתי לא אבל מתחיל להיות לי קר להתראות אמר לי רוסמן זמן חבר ספר התיכון ולא הכנתי שיעורים למה? פיקסמן מזיע רמז לי לבוא הוא רצה שתסתלק אליו לשמוע תקליטים הפעמון כבר מצלצל אמרתי לו שיצלצל הוא אמר אין בכלל ממה לפחד הכל כבר עבר אנחנו כאן עורכים לרגע הבית סביב זה לא הפעמון שלנו לא, לא, לא אתה מקשיב אני מקשיב, אמרתי לא וזה חלום כל כך מוסר תתעורר, אמר לי פיקסמן זמן חבר אני אספר לכם עכשיו את הסיפור על יוסף שטס ללונדון